תראו, אמרנו כמה צהר, ומה אני אעשה, יש אנשים, אבל... מה זה יש אנשים? קמצן, אבל לא על חשבונך, מה זה? קמצן, הכתב שלך אבל. אז מה? מה, הוא בא לבית של הכתב שלך? אז מה? אז איך אני אגיד? אבל זה הבן שלי. אז מה עם הבן שלך? עושה אימא שיש לה בנים כל מיני צרות.